הבוקר אנחנו עוסקים בנושא שנקרא השניות או הדואליות של המושג שנקרא אני. זה בעצם גם הדואליות של התודעה עצמה, אבל היא מיוצגת על ידי המילה, השם, אני. אז בואו נסתכל, יש מימד אחד של האני, שהוא בעצם משותף לכל בני האדם. יש לנו היום על הארץ הזאת 8 ביליון בני אדם, וכל אחד מתייחס לעצמו בדיוק, אבל בדיוק באותו שם. והשם הזה נקרא אני. כל אחד מתייחס לעצמו כאני. אנחנו רואים שבעצם יש היבט של האני שהוא משותף לכולם. האני הזה הוא לא אישי. האני הזה מייצג את התודעה במצב השלם, האינסופי שלה. מצב שאין שם גבולות, אין שם הגדרה, אין תבניות, אין שם מאפיינים, ואין שום דרך בעצם לתפוס אותה, כי הרי אין לזה צורה. מבחינת היכולת לתפוס, זה נחשב לריקוד. אז המילה אני המשותפת לכולם אחד, זאת אומרת גם במימד הזה, התפיסתי הזה, גם אלוהים מתייחס לעצמו כאני. אם ככה, האני הזה באמת מייצג את הדבר האמיתי, את המהות הקיומית שאכן קיימת, היא נצחית, היא לא בזמן, אין לה מיקום, היא בכל מקום ובשום מקום. היא בעצם המהות שמקיימת את כל עולם התופעות. והאני, במובן האמיתי שלו, רק אני, בלי המשך, רק אני מייצג את זה. והעובדה שהמילה אני מייצגת את זה, זה אומר שהמהות באה לידי ביטוי כמשהו חי. הנה עובדה, יש כאן משהו שהוא חי, איזה אורגניזם חי, שדרכו המהות אומרת אני, הנני, הנה אני. והיא מתכוונת שברגע זה יש כאן המהות מודעת לעצמה כעצמה, כמהות. לא כמישהו, אלא כמהות, כתודעה טהורה. והשם הוא אני. אוקיי, זה מימד אחד. המימד השני, זאת הרי דואליות, אז יש שני דברים שהם בעצם הפכים. המימד השני הוא האני האישי. במקרה זה האני האישי כאן נקרא אני קרתר שלמה. זה השם האישי, השם שמפריד אותנו מכולם. השם שיוצר כאן, זה השם של הפייל, של המבנה הזה, שנקרא אישיות, ישות נפרדת ועצמאית. היא גם נקראת אני, אבל זה אני שיש לו אחריו רצף שלם של הגדרות. אני גבר, אני ישראלי, אני יהודי, אני ככה וככה וככה וככה. המערכת ההגדרות האלה היא לא אמיתית, זאת בעצם כל האשליה. מערכת ההגדרות האלה יוצרת מצב של חלימה. אנחנו חולמים את עצמנו כמישהו. אם שואלים אותנו מי אתה, ספר לי על עצמך, אין שום בעיה. אני כזה וכזה, ואני יכול לספר סיפור ארוך, כי במקרה זה יש פה מספיק שנים כדי לספר סיפור ארוך. אבל לא משנה, זה הכל סיפור. הסיפור הזה הוא בעצם יוצר את האשליה שיש פה מישהו נפרד בעצמאי, שיש לו שם שנולד, של החיים שלו, ושיום אחד ימות. עכשיו, אם ככה, למה בעצם נדרשים שני ממדים לתודעה? אם אנחנו חוזרים לתודעה ברמה המהותית, המוחלטת, ללא גבולות, אין כאן שניים. ההגדרה מדויקת ביותר למצב הראשוני הזה, זה אין שניים, non-duality, אין שניים, אין שניות. במצב הזה בעצם אין מודעות עצמית. זאת אומרת, יש פה איזשהו אבסורד שנקרא לזה התודעה האלוהית, או האבסולוט, קיים באופן אבסולוטי, אבל אינו ער לעצמו, שזה מוזר, כאילו אם זה הכל, אז איך זה לא ער לעצמו. זה בעצם הסיבה שהצד השני, האני הנפרד, שיש לו צורה, שיש לו הגדרה, שמופיע בתוך עולם גשמי ומוחשי, כל זה מופיע בדיוק לשם כך.
על מנת שהאבסולוט, שהמהות האחת הנצחית, תדע את עצמה, תכיר את עצמה, תיוודע לעצמה, תכיר בעצמה. אלא מה? זה בדיוק כמו שכל לילה קורה מה שאנחנו קוראים חלום. בחלום אנחנו חולמים את עצמנו בעצם. והחלום הוא בדיוק מודל ממשי שמופיע כל לילה בין נוכחותנו, ורוצה לרמוז ולספר לנו על האמת המוחלטת, שגם המצב של היקיצה, שבו אנחנו לכאורה התעוררנו מהחלום, אנחנו אומרים, אוקיי, זה היה חלום, אבל זאת מציאות, אלא שזה חלום בתוך חלום. אנחנו חולמים את עצמנו כל לילה, ואנחנו בעצם בנוכחותנו, בתוכנו, מופיע אני, שהוא אני חלומי,